בסופו של דבר, אנחנו בחודש אוגוסט, עם ישראל, עם כל הרפורמה המשפטית והמריבות וזה, יוצא קצת להינפש ולהירגע, ואנחנו רוצים בעניין הזה לדבר עם אסי טייכטל, ישראל 360, שלום אסי. ערב טוב, עידו. ערב טוב, אז טוב, מגיע סוף השבוע, אנחנו רוצים קצת להירגע, להינפש, ואתה נותן לנו כמה המלצות חמות עם עדיפות לקרירות, לאיפה אפשר לעשות את זה היטב בסוף השבוע הקרוב. כן, יש הרבה מים. האמת שנתחיל במקום, באזור מאוד חם, צפון בקעת הירדן. יש שם מתחם מעיינות ששיפצו אותו לא מזמן, זה נקרא ארץ המעיינות, ויש שם הרבה מעיינות גדולים, בריכות ענקיות, שיפצו שם ושמו פרגולות ודקים לכיוון המים. כן, זה, שם אסי, זה המקום הכי חם בארץ, מה שנקרא by far, אבל כשאתה בתוך המים, זה עוד מקום, יותר חם. זה, לא, זה מקום כן, נהדר. כן, גם לא צריך ללכת הרבה כדי להגיע. כן, זה נכון. יש שם, המעיינות שם ממש קרובים לרכב, גג איזה 5 דקות הליכה, ויש כמה ממש צמודים, שזה מקום נהדר. הומלץ מאוד. כן, מה עוד בפיך? נלך לגולן, יש שם הרבה מעיינות, אני רוצה להמליץ על מקום טיפה פחות מוכר מכל המקומות ההמוניים. עין זכרי, זאת בריכה בעצם בנחל משושים, לא רחוק מצומת בית המכס, בריכה שבחלקה עמוקה, יש גם סלעים, אבל אם אתם רואים איפה הסלעים לא נמצאים, אפשר לקפוץ בזהירות, ובכלל להתקרר בכיף. כן, הגולן הוא בהחלט אחד המקומות המומלצים והמתוירים בעונה הזאת של השנה. ברור. מי שמגיע לגולן, אני ממש ממליצה כן. על שביל אלי כהן. והנה, יש לנו עוד המלצה. זה 8 נקודות, וזה די מדהים לעקוב, ויש בכל נקודה מסבירן, ככה שאפשר לעמוד עם הילדים, עם המשפחה. יפה. להתחבר. יפה מאוד. אסי, אנחנו ממשיכים, אנחנו עדיין בצפון, אבל הפעם עוברים לכיוון הגליל, קצת יותר מזרחה. מערב. כן, עוברים קצת יותר לקצה הצפוני, לנחל דן. יש פינה שנקראת המחלק. זאת פינה לא רחוקה מקיבוץ דפנה, ויש שם פיצול, יש סכר כזה שמפצל את הנחל שחלקו עובר בתוך הקיבוץ לכיוון פארק דפנה, ואפשר ללכת, זה בהליכה של 500 מטר מהקיבוץ, או מכיוון דג על הדן, יש הליכה ועוד הרבה פינות בנחל, המים שם מאוד קרים. זה בדיוק מה שרציתי לשאול, מה טמפרטורת המים באוגוסט? זה עדיין עוד יש השפעה של השלגים מהחרמון? הייתי שם ביולי, כן. וזה היה עדיין קפוא, אבל זה כיף. בטח כשחם, בחמסין, זה בדיוק הזמן. על אזור נווה הטיב הוא לא יכול להמליץ. כן, נווה הטיב, אז לא, עכשיו לא נכנסתי, אנחנו רק מבלים עכשיו. אני רוצה לקשר את הכל. אנחנו לא מקשרים את הכל. אפשר להמליץ שם על עין חרמון ליד נווה הטיב. לגמרי. אסי, עוד מקום אחד אחרון במעיינות? מעיין הטרת במערב בנימין, ממש ליד היישוב הטרת. יש שם מעיין ממש צמוד, מגיעים צמוד עם הרכב. כן. יש שם 2 בריכות, אחת עמוקה יותר, אחת רדודה. מומלץ מאוד מאוד. אסי טייכטל, ישראל 360, תודה רבה לך, ויאללה, בוא נצא לבלות. סוף שבוע מגיע, זה הזמן לקחת את הילדים, את המשפחה, ולצאת לבלות. אסי, המון המון תודה. תודה רבה. חברים יקרים. ששניים מתוך 5 היושבים כאן הם מגוש עציון, הוא לא ממליץ על מעיינות בגוש עציון. לגמרי כך, ויש הרבה. ויש המון, בואו לגוש עציון.